נוירופתיה פריפריאלית. אפשר להכיר את זה גם בשם נוירופתיה, נוירופתיה, או CIPN, Chemo-Induced Peripheral Neuropathy. מדובר על איזשהו חסך עצבי בפריפריה של הגוף, כפות ידיים, כפות רגליים, תופעת לוואי של הטיפולים הכימותרפיים. אנחנו מדברים על תופעת לוואי מתמשכת, זאת אומרת שהיא תתחיל עם הטיפולים ותימשך הלאה חודשים, לפעמים שנים. אצל כל אחד היא באה בעוצמות אחרות, מגבילה באופן אחר ותימשך זמן אחר. אין לדעת, אין חוקים. איך זה מתואר על ידי המטופלים שלי? זה יכול להיות תחושות עצביות מאוד חזקות, נימול, שריפה, זרמים, לפעמים רק בקצוות, כפות ידיים, רגליים, לפעמים לאורך הגפה כולה. זה בא לפעמים בד בבד עם חוסר תחושה, זאת אומרת, לא מרגישים במגע את הלחיצה, הוא לא ידע איפה אני לוחצת לו, אבל הוא כן ירגיש שם תחושות עצביות, הן לאו דווקא קשורות למגע עצמו. אז שאני באה לגעת בכף רגל כזאת, אני רוצה שירגישו את המגע, אבל שהוא לא יעורר את התחושות העצביות הלא רצויות. זה לא פשוט. הרבה פעמים זה מתואר כאילו כף היד וכף הרגל מכוסות בכפפה או בגרב מאוד עבה. מבחינת התחושה צריך להגיע די עמוק כדי שהמטופל ירגיש את עוצמת המגע שלי. אנחנו בעיסוי האונקולוגי יודעים היום שעל פי מחקרים מאוד מאוד רבים שנעשו, שעיסוי ומגע מזרזים את ההחלמה ואת הנוירופתיה, עוזרים לה לחלוף יותר מהר. שוב, כל אחד והקצב שלו, אבל אין ספק שזה משדר מסרים עצביים לאזורים האלה ועוזר לגוף להתאזן מחדש.